הייתה יותר מדי יצירה פה בבית הזה, יצירה מהבחינה הקלאסית, במובן המקצועי של המילה. היצירה הכי גדולה שהייתה פה בבית הזה, זו היצירה של מערכת היחסים ביני ובינו. פה, בבית הזה, אומנם לא נוצר שום דבר שאחר כך הפך ל-90 דקות, או אחר כך הפך ל-200 עמודים, אבל כן, אני חייב להגיד, נוצרה מערכת יחסים מדהימה בין אבא לבנו. פה באמת גילינו אחד את השני, ואני חייב להגיד שזאת הייתה חתיכת דילמה למצוא איפה לשים, מכיוון שאבא שלי היה אדם שהוא, כלומר, הוא מפוזר בכל מקום. הוא לא היה לו שום נכסים, הוא זז מבית לבית, מבן אדם לבן אדם, והוא עבר הרבה מקומות. אבל המקום הזה, הסיבה שהמקום הזה, מעבר לזה שזה בחברה טובה, יש לנו פה את אלתרמן בהמשך, וזה מקום מאוד מרכזי, הוא שבמשך השנים שגרנו פה, אבא שלי אמר לי יום אחד, תקשיב, אם אני אכתוב סרט על המציאות בשנים האלה, זה הסרט היחידי שאנשים לא יאמינו שזה אמיתי. כלומר, אם את החיים על פי אגפה מבוסס על אותם זיכרונות שלו מהלילות והברים של שנות ה-80, פה זה, הוא אמר, זה יהיה סרט שהוא בגדר מציאות מדומה. בכל מקרה, היינו פה, אני והוא באמת, ויצרנו מערכת יחסים שאני חייב להגיד, שכל אבא ובן יכולים לקנא בה, ואני אומר את זה באמת מעומק ליבי. ודרך אגב, חשוב מאוד לציין, גרנו פה בקומה שלישית בלי מעלית, כל יום עלה לזה לעלות 3 קומות, כל יום, זה לא צחוק. ואני זוכר שהיה פה ערב אחד שבו חגגנו את היום הולדת שלי. חגגנו אני והוא, זה היה באמצע הלילה. ואחד הדברים שנורא אהבנו זה להחליף שירים שכתבנו על המציאות הקטנה שלנו. כתבנו שירים אחד לשני, ובאמת כתבתי פה שיר שאחר כך התפרסם באיזשהו מקום על אותו לילה. והשיר, אני אסיים בזה, כי באמת ראוי לסיים בשירה, וזה הולך ככה. אב ובנו מזכירים דירת שתי חדרים בצפון העיר, משוטטים בין רהיטים, קירות וחדרים, מדליקים אורות, פותחים תריסים וחלונות, ומחכים, ומחכים, ומחכים שתתחיל המסיבה. אב ובנו ממתינים בשקט, בדירה שכורה, קומה שלישית, בלי מעלית ובלי חנייה, וזמנם לא יוצא ולא בא. לא כל מסיבה נגמרת ולא כל מסיבה מתחילה.